שלום, הפעם באמת נתחיל, פעמים קודמות פישלתי. אהלן, אני יוסי, איריס, גבינה. ברוכים הבאים לפרק השני של רביעים גבינה. היום בתוכנית דברים מגניבים. אחד, נועם יעלה לשידור, נועם אקטיק, אתם בטח מכירים אותו. נדבר על כל מיני דברים שקשורים לסטארקראפט, כל מיני עדכונים, דברים מגניבים. מקווה שזה מושך אתכם. אותי זה כן, אני יודע. אחר כך, שלושה טרנים, שלושה, לא אחד, לא שניים, אלא שלושה טרנים מנום באים, ואנחנו נלמד לשחק טרן היום ונדבר על טרן ונהרוג אנשים עם טרן. זה מה שעושים היום, היום הורגים אנשים עם טרן. שנייה, אני אסגור את הדלת. שגברה מאחוריי. שלט של פייל, רעיון לא רע. בכל מקרה, יהיה הרבה הרבה טרן אחר כך, זה יהיה מגניב, קודם כל לדבר על איך חושבים כטרן, מה אתם רוצים לעשות בכל מאצ'אפ, בכלליות, דברים טובים. שבוע הבא יהיה אותו דבר על פרוטוס, שבוע לאחר מכן, אותו דבר עם זרג. כל פעם יהיו לכם שחקנים טובים. אני מבטיח לכם, מאסטרס, היי מאסטרס אפילו. ויהיה מגניב, ועכשיו אני אעלה לשיחה ואני אחשוף את התמונה היפה מאוד הזאת של נועם ואת הכותרת שלו. ונחייג אליו, ונמשיך, נמשיך. חיוג, הנה נועם, קול. אני מחייג אליך, נועם. שלום. שלום, שלום, יוסי, מה קורה? הכל טוב, הכל אחלה. שמח שאתה מצטרף. כבוד אפילו, באמת, זה כיף. עבדנו בעבר, אבל באמת, תודה. על מה? על שיתוף פעולה, מה זאת אומרת? או שאמרת על עוד דבר. יופי, יפה מאוד. אני גם אמרתי על עוד דבר, וגם על מה? על הדרך אני גם אומר, כל דבר שקשור לסטארקראפט, כל מה שצריך, אני פה. אז אני שמח להיות פה. סבבה, לגמרי. ואני שמח שאתה עושה תוכנית שבועית על סטארקראפט. באמת שפו על המאמץ, ובתקווה ההתמדה. תודה. עדיין אנשים אומרים שהם לא יכולים לשמוע אותך. האמת שאני אנסה רק להלמיך את עצמי ממש טיפה עכשיו, ואני אמליץ לכם להגביר בכלליות ואז זה יסתדר. מעבר לזה אני לא אתעסק בזה יותר מדי עכשיו, כדי שאתם יודעים זה מוקלט, אז מקסימום תוכלו לראות ויהיה בסדר. אז יש לי פה רשימת נושאים. נתחיל לדבר עליהם. אני אעבור גם למסך הזה שבו יראו את הדברים שאני מדבר עליהם. אני רק אסתדר על הדבר הראשון. הנושא הראשון, נחזור אולי לרגע, ברוד וור טימס, כל הקבוצות הגדולות, לפחות חלק מהן, החליפו ציוד למחשבים חזקים עם קור ה-7 וכל מה שאתם לא רוצים, ואיזה סיבה יכולה להיות לזה חוץ מלאשר להתחיל לשחק סטארקראפט 2? אותו דבר גם לבליזקון הגיעו ג'יי דונג וביסו, נכון? ועוד שניים שאני קצת פחות מכיר, כי אני לא הכי מכיר ברודוו, וזה ענק, כאילו אם הם באים, הם הולכים לשנות את הכל, אני צודק? שמע, אתה צודק בהחלט. דבר ראשון, נתחיל מזה שזה התחיל טיפה כמה חודשים אחורה, שכמה קבוצות ברודוו מקצועניות התפרקו, כמה שחקנים, חלק מהם, אחד מהם הוא ג'יי דונג, בין השחקנים הטובים ביותר, למה שנשאר ללא קבוצה, והקבוצות הבינו שקצת ירד הכמות של הספונסרים ואולי הגיע הזמן לעבור הלאה, וזה התחיל בזה שהם קנו ציוד חדש, ואנשים אומרים וואלה, למה הם צריכים פתאום קור i7 וכל מיני דברים כאלה, ברוד וור לא צריך את זה. וזה המשיך לזה שהקוריאנים שעושים סטרימינג פתאום ראו ברשימת חברים שלהם שמות אמיתיים, real ID friends של מקצוענים של ברוד וור, וזה לא במקרה שמישהו בחר את השם הזה, כן? זה לא שאתה מתקורא את לך פרופר. כן, בדיוק אני... בדיוק אני מראה את זה, שחקנים מ-CJNTUS ו-SKY ו-STX פשוט הופיעו לאנשים ב-Real-ID Friends בסרבר הקוריאני. כאן זה הכל בקוריאנית ובג'יבריש, אז לא הכי מבינים, אבל כן, אפילו מה שאותי הכי אלהיב, הבחור הזה שהורידו לו את השיער לא מזמן, שכחתי את השם שלו פתאום, זה מ-Live on Free Cast, סלשר, אמר שהמקורות שלו, אני עושה גרשיים באוויר, אומרים שאחד מהשחקנים שהתחילו לשחק סטארקראפט, התחילו להתאמן, זה פלאש. זה גם מה שאנשים אחרים ראו. את השם של פלאש מככב ברשימת חברים,
תראה, בוא נהיה כנים רגע, נשים את כל הדברים על השולחן. גם בברוד וור יש לך מלא מקצוענים. זה לא שאם עכשיו הם יעברו, יהיה לך פתאום 30 שחקנים שהם יותר טובים מכל השחקנים לשחקף 2. זה לא בדיוק ככה. אבל בברוד וור יש את הבונג'ווה. זה רמה שמעל כולם. פלאש, ביסו, ג'יי דונג, זה אנשים שכולם אומרים שאם הם יתחילו לשחק סטארקאפ 2, הם יכולים לעבור את הרמה של השחקנים שמשחקים כרגע סטארקאפ 2. אז הם באמת אלה שצריך לדאוג מהם. כל השאר יכולים להגיע לרמה של קודי וקודס, אבל לא בכך בטוח שהם יקראו את הסצנה של סטארקאפ 2 כל כך מהר. כן, העניין הוא שמה שכן צריך להתייחס אליו, יותר לחזק את הטענה שלך, זה העובדה שהקוריאנים החזקים ברובם, חוץ מ-MVP שדווקא הלך לו די סביר ב... ברוד וור, נגיד MC ונסטי, היו שם אלה שצוחקים עליהם. בהחלט. הבנתי שנסטי ניסה שנים על גבי שנים להצליח שם בליגות, ולא הלך, קראו לו זרבונג, ל-MC קראו בכלל ה-Suicide Toss, בגלל שהוא לא הצליח לעשות יותר מדי. וכן, אני חושב שזה יהיה ענק, בעיקר כי זה ימשוך עוד ועוד קוריאנים שלא ממש עברו, אני חושב שיש די הרבה כאלה, וכל מיני אנשים שעדיין נשארו בברוד וור מחוץ לקוריאה, שיש אנשים כאלה, גם לא מעט. וזה אומר... כן, זה אומר עוד כסף, זה אומר עוד ספונסרים, זה אומר דברים מאוד מאוד מגניבים. והישר לנושא הבא, נדבר עכשיו קצת על טורנירים שהיו בזמן האחרון, טורנירים שיהיו בקרוב. טורנירים שהיו בזמן האחרון, על ESWC דובר הרבה בתוכנית של נועם, במדברים סטארקראפט, נכון? זה השם? אני לא יוצא פרש, כן, בפרק הרביעי, לכו תראו את זה, יש את זה בפורומים וביוטיוב של נועם, היה מאוד מעניין. גם יש איזה 1,000 רעיונות שנועם עשה שם, שזה אדיר לגמרי, אז אני בכלל ממליץ. חוץ מזה, יש לנו את בליזקון שהיה, שהמנצח, כספוילר וורנינג, היה MVP ונסטי לקח את המקום השני בערך מה שכולם העריכו, אבל כאילו אין מה לעשות, הם הכי טובים. כן, אבל אפשר לדבר על זה קצת. באמת, תראה, יש את הרמה של MVP ונסטי וכולם, ואולי עוד איזה שתיים שמעריכים שהם באמת מעל כל הזרים, אבל רמה אחת מתחת הזרים כגון מרין קינג או MC הם זרים שעכשיו סליחה, הם קוריאנים שעכשיו זרים מנצחים אותם. אז זה כבר מתחיל להיות מעניין. כן, לא, ברור, בזמן האחרון, סטפנו והאק, שהם הנושא הבא שלנו, ועוד כל מיני שחקנים, באמת מצליחים כבר לא לקחת מפות מקוריאנים, אלא אשכרה לנצח אותם בצורה מאוד משכנעת, וזה מצוין, כאילו אין, זה כיף, כאילו חלק מה, לפחות איך שאני צופה סטארקראפט, אני רוצה לראות מישהו מנצח קוריאני. אני מניח שזה גם אצלכם ככה, ובזמן האחרון זה קורה הרבה, ולראות את סטפנו לוקח את IPL, ואת האק לוקח את MLG אחר כך, היה עונג צרוף, לי לפחות. כן, בהחלט. ועוד גם איידרה שבוע לפני בסין, שזה היה טורניר עם קצת פחות שמות קוריאנים, אבל עדיין היה מרשים מאוד, ובגלל זה סלשר הסתפר גם, שזה גם טוב, כי הוא קצת יצבן אותי תמיד. הסתפר אבל לא עשה את הקרחת שציפו שהוא יעשה. כן, אבל עשה משהו, זה מה שחשוב. כן. מעבר לזה יש לנו, הנה בואו אני אראה לכם, MLG Providence עוד שבועיים וקצת, וסכומים ענקיים של כסף, $50,000 למקום שני, כמו לראשון, כמו שאתם רואים פה, 25 למקום שני, הסכומים לא כל כך קטנים בהמשך, המון המון כסף, בשונה מ-MLG'ים רגילים, ששם מקום ראשון מקבל בערך עשירית מהפרס הזה, מקבל $6,000 אם אני לא טועה. פליירליסט מרשים מאוד, בעיקר כאילו כמו שאתם רואים, הדגל הקוריאני שולט פה, סטארקראפט מה לעשות, אבל שמות מטורפים, שוב פעם יהיה לנו כאן את נסטי ואת MVP, שזה כיף לפחות לראות. האמת שאני לא רואה את השם של MVP פה, אבל הבנתי שהוא יהיה פה. הם, שניהם יהיו בטורניר, סליחה, MVP יהיה בטורניר, אבל הוא צריך לשחק באופן. מי שאתה רואה זה הוא מי שקיבל סיד לגמר הגדול. לגבי נסטי, אני חושב שהוא לא יבוא, אני אבדוק את זה תוך שנייה תוך כדי, אבל MVP בטוח יהיה. אוקיי, סבבה. בכל מקרה, שוב, באמת, כל השמות הגדולים,
זה משהו שאתם צריכים לראות אם אתם אוהבים סטארקאפט, מעבר לעובדה שאתם צריכים לראות, אם יש לכם חברים שהם על הגבול של אוהב סטארקאפט, זה מה שהם צריכים לראות. יש שם, לפעמים אם אתה קצת מתחיל להיכנס לעניין, יש שם רגעים שפשוט משנים לך את התפיסה ומכניסים אותך עד הסוף, אז אני מאוד מאוד ממליץ לכם לעשות זה. זה מתחיל ב-18 אני חושב. יום שישי עוד שבועיים. כן, ב-18, וב-20, ברקראפט, עם הגמר של זה, במש, שוב, בזרינג סיוע יהיה, לכו תראו את הנושא הזה, ובואו, יהיה אדיר, אני בא מבאר שבע, זה מאמץ, אבל זה שווה את זה. חוץ מזה, יש לנו עוד טורניר אחד, שגם ראוי לציון, האסוס רוג, רוג זה ה-Republic of Gamers שלהם, בכל מקרה טורניר על $10,000, עם רק 8 אנשים, אבל מוזמנים מכובדים, האק, איידרה, רט, סלק, דימגה, וייטרה, שו ואלפי, באמת שמות ענקיים, לא הכי גדולים, אין פה שוב MVP נסטי, אבל זה, רק עכשיו הם התחילו לצאת הרבה מקוריאה, וזה קורה ממש עוד יומיים, גם מאוד מומלץ לעקוב, מאמין שיהיה מגניב. יש חדש על נסטי? יצא לך לבדוק את זה? הוא יהיה שם, הוא יהיה, הוא פשוט באופן, אז הוא יצטרך לשחק איזה 8 סדרות או 10 סדרות לפני שהוא יגיע לצ'מפיונשיפ ברקט. כנראה שהוא ייקח אותם, אבל הוא יהיה קצת עייף, אז נקווה שהוא יצליח גם לקחת משחקים מהגדולים. אבל חוץ מנסטי, גם כן, זה טורניר שמגיעים אליו הטופ של הקוריאנים כולם, בומר, MMA, שהרגע זכה ב-GSL, אז באמת יהיה קשה מאוד לזר לזכות ב-MLG Providence, אבל נחזיק את האצבעות. נכון, נחזיק את האצבעות, בוא כנראה שבעיקר להק עכשיו, אם איכשהו מופיע, למרות שגם איידרה עם הישגים לא רעים. ולנושא הבא, סטפאנו והק, הק זה לא בדיוק דיברנו עליו, אבל עדיין, סוף סוף זה קרה, אמנם דיברנו על זה כבר, אבל זה ענק, מה אתה חושב שהוביל לזה? כאילו סטפאנו, ראינו אותו, אני ראיתי אותו פעם ראשונה בהום סטורי קאפ השלישי, וכבר שם ראו ניצוצות, אבל ראיתי את הסטרים של הבן אדם וראיתי דברים שהוא עושה וראיתי את השליטה שלו, האק תמיד היה לו, לא יודע, האק כאילו בערך מהרגע שהכירו אותו בסטארקאפט 2 הוא היה מפורסם, אבל מה אתה חושב שקרה בזמן האחרון? תראה, עם האק זה סיפור טיפה שונה מסטפאנו לדעתי, כי האק כבר כמעט שנה בקוריאה או יותר משנה, בערך מתחילת 2011, והוא מתאמן כל היום, ויש לו את המנטליות שמתאימה למנטליות של קוריאני, של לשבת ולהתאמן ללא הפסקה. אז יש לו כישרון, והרבה מאוד אימון, אז הוא מצליח לנצח קוריאנים ברמה גבוהה, כי זה לא בגנים שלהם או משהו כזה, זה פשוט מאוד המנטליות והאימונים שהם עושים. סטפאנו זה כבר סיפור אחר. סטפאנו יושב בבית שלו בצרפת, הוא לא בטימהאוס, הוא מתאמן יחסית מעט לפי הרעיונות שלו, אבל אני חושב שזה בעיקר עניין של סגנון. סטפאנו שהוא משחק נגד הקוריאנים, הוא משחק כנראה בדרך שהם לא ממש רגילים אליה, והוא ממש ממש טוב, אבל הוא מצליח לקחת ממשחקים. יכול להיות שאידרה אמר את זה גם כן עליו, שהזיווי של סטפאנו פשוט מאוד מתבסס על דברים, תזמונים מדויקים שהקוריאנים לא מכירים בדיוק, ויכול להיות שאם הוא היה משחק בקוריאה חודש, הוא היה מפסיד להם שם. לא יודע, מחכה ונראה. כן, אני מאוד מקווה שסטפאנו באמת יגיע לקוריאה, אני לא ראיתי דיבור על זה או שום דבר, או לפחות יגיע לאיזושהי מסגרת שבה הוא יכול לשחק בסבר הקוריאני, כי יש לו סגנון שהרבה אנשים יגידו שדסטיני עשה אותו קודם, שזה לינג אינפסטור לתוך אולטרה. אני לא לגמרי מסכים עם זה, כי דסטיני לא תמיד הלך לאולטרה. היה לו, לא יודע, הבילדים של דסטיני הם תמיד קצת מאוד שונים, אני ממליץ מאוד לראות את הסטרים שלו. בכל מקרה, פשוט בטורנירים האחרונים, ולמרות שראינו אגב את אושו מנצח את סטפאנו בלדר לפני יומיים. ממש אתמול. נכון, אתמול, וזה היה ממש ממש כיף לראות, כאילו שוב מזכיר לנו כמה דרור שלנו הוא כן ברמה מאוד מאוד גבוהה ועולמית. בכל מקרה, מה שרציתי להגיד על סטפאנו ש... השליטה שלו נראתה לי, אני מניח שראית גם את הסטרים שלו לפחות פעם אחת. כן. ראיתי שם דברים שלפחות לא שמתי לב אליהם קודם. יכול להיות שזה בעיה בי, אבל ראיתי את ה... את כל ה... ש... נו, שצמים יחידות בקבוצות. קונטרול גרופס. קונטרול גרופס. כן, אבל
זהו, ברגע שהם נהיים הביצים, אני מדבר קצת עילג, אבל אתה מבין אותי, אני מקווה שגם השאר, ו... אני בטוח שכולם. סבבה. וגם ראיתי את הקרייסס מנג'מנט שלו, מטורף. ראיתי מצב שבו היה לו 4 דרופים נגדו, והוא בדיוק שלח לכל אחד מהם בדיוק את הכמות לינגים, וזה אינפסטור אחד שניים, וכמעט ולא ספג נזק. אני לא רוצה להגיד שהוא כזה מכונן או משהו, כי אי אפשר להגיד את זה באמת על מישהו. אין עדיין את הבונג'ווה כמו שאמרנו בסטארקרפט 2, ואף פעם, אני חושב שזה בא בגלל שאף פעם לא ראיתי כמעט קוריאנים ברמה מאוד מאוד גבוהה, כמו נגיד נסטי או לוסירה, בפרסט פרסן ויו. זה חבל. אני רוצה לראות מה אתה חושב על זה. תראה, אני חושב שאתה צודק לחלוטין. רואים בסטרים שלו שהוא משחק שונה מהרבה זרגים אחרים. התנועות שלו הן קצת יותר מדויקות, הוא עושה דברים טיפה יותר חכם. הלחיצות שלו, אתה יודע, הוא לא ספאמר כל כך גדול, כמה שראיתי. וקרייסיס מנג'מנט זה בטח אחד הדברים מאוד חשובים במשחק הזה כדי להישאר בחיים. קטע הזה עם הביצים זה באמת פשוט מכניקה שהרבה אנשים לא עושים אותה. פשוט אני אסביר את זה עוד פעם, שאם אנשים לא הבינו, ברגע שיש לך לארווה ואתה מייצר מהם יחידות, לרוב אתה מקבל בתחתית של המסך מלא לארווה ומלא ביצים פרועות, אתה לוחץ שיפט על הלארווה, אתה לוחץ שיפט קונטרול 3 או משהו כזה על הקונטרול גרופ של הביינלינגס, פתאום כל הביינלינגס שייצאו הם כבר יהיו ביינלינגס, אתה לא צריך לדאוג, לתפוס מהרלי, זה חוסך כל כך הרבה זמן, ואתה יודע, הדברים הקטנים האלה, אני חושב שסטפנו בהחלט יש לו אותם, אבל נראה, נחכה, אם הוא יגיע לקוריאה, אז אני חושב שהוא יכול להיות באמת בין הטובים בעולם, בינתיים הוא פשוט מאוד האירופאי הכי טוב או משהו כזה. הדבר האחרון שאני אציין לגביו, לפני שנעבור לנושא הבא, הוא בן 18. בן 18, והתקבל ללימודים לרפואה, ודחה אותם בשנה אחת בשביל לשחק סטארקראפט. בוא נקווה שהוא יציל יותר אנשים דרך סטארקראפט. זה יכול לקרות. כמה אנשים כבר רופא מציל? 6, 7? וזה גם רק אם אתה מנתח, אם אתה רופא ילדים, אתה סתם עושה... טוב, לא משנה, אני לא אזלזל ברופאים. ולנושא עקרונית האחרון שלנו, יש קצת משבר. לא בדיוק, נחשף משבר. אני אמצא את הפרד תוך כדי שאתה תספר עליו, זה יצא נוח אני חושב. אין בעיה בכלל. סבא. תראה, שחקן איטלקי בשם קלאוד, שמשחק ברוד וור בטח איזה 10-8 שנים, משהו כזה, אז הוא לא חדש בסצנה של האי-ספורט, והוא חושף את הנושא שהרבה מאוד טורנירים, דבר ראשון, לא עושים מספיק בשביל לשלם לשחקנים, כדוגמת לבדוק בכלל מה הפרטים של החשבון בנק של השחקן, לתרוח, לדאוג לזה, לדבר עם השחקן על זה, ודבר שני, חלקם פשוט מאוד דוחים את התשלום, ודוחים את התשלום חודשים רבים ואפילו שנים. במקרה הקיצוני, למרות שסטארקראפט 2 לא כזה קיים הרבה זמן, במקרה הקיצוני יש כאלה שגם לא ישלמו בכלל, איזשהו ארגון איטלקי כזה שפשוט נעלם, לא יודע, הוא מספר. וברגע שקלאוד חשף את הנושא הזה, כבר עוד הרבה פרו-גיימרים כתבו את חוויותיהם השליליות בנושא, ציינו שמות של טורנירים שלא שילמו להם, ואפשר להגיד שהדבר הטוב מאוד שיצא מזה, שבאותו רגע הרבה מאוד מארגני טורנירים ישר הגיבו, זה הגודל של Team Liquid וזה הכוח של האתר הזה, שברגע שכותבים שם משהו, כולם יודעים את זה, כולם קוראים את זה, ו-IGN ועוד כל מיני נציגים אחרים ישר כתבו ואמרו, ו... תראה, אני אישית חושב שבסדר, אולי עכשיו ישלמו להם טיפה יותר מהר או משהו כזה, אבל הנוהג הזה שהשחקן צריך לרדוף אחרי מנהל טורניר בשביל שישלם לו את הפרס, זה נשמע לך הגיוני? איפה זה קיים בכלל? אני אגיד לך ממה אני הכי מופתע. ESL TV, הכי כיכבו פה. והם ארגון גדול שקשור לאינטל ורץ שנים. וזה, באמת, אין מה להגיד, זה... לא, לא הייתי רוצה לקרוא, זה חובבנות, וזה גם, זה עושה, זה לא אפקטיבי, זה עושה בדיוק את ההפך ממה שאתה רוצה לעשות. אתה רוצה להגדיל את האי-ספורטס, לגרום לאנשים לקנות יותר מוצרים שלך, לראות ששחקני סטארקראפט ומשחקים אחרים עושים כסף מהמשחק, ואז אתה בסוף לא מביא להם אותו. עכשיו, האמת שגם רואים שהשחקנים האלה לא באים, לא מדובר פה על 200 שקל או משהו כזה. יש פה, הנה, אני אראה לרגע את הרשימה שדארק פורס העלה, ויש כאן בערך
4,000 יורו, אם אני כן. זורק מהר. 4,000 יורו זה וואחד משכורת, זה לא... זה וואחד משכורת, ועם הזמן שעובר, זה צובר גם ריבית. כאילו, אתה יודע, אנשים אולי יצחקו, אבל כשאתה לא משלם למישהו 3 חודשים, זה כבר לא 4,000 יורו, זה נהיה עוד כמה מאות יורו על הדרך. אז השחקנים לא יקבלו את התוספת הזאת שהייתה אמורה להיות קיימת בעקבות העיכוב. נכון. דבר אחרון, אני רוצה לנצל את ההזדמנות להגיד בשם אלון מ-HW Zone, גם אצלנו בארץ, בטורנירים האחרונים של HW Zone, המוצרים עדיין לא עברו. בואו נגיד שהארץ זה לא ESL ודברים כאלה, אבל עדיין הם מודעים לבעיה, הבעיה בטיפול. אתם מוזמנים גם להזכיר לי, להזכיר לו. אני חושב שאני יותר נגיש כרגע, כי הם מאוד מאוד עסוקים שם, הם עושים כל מיני עדכונים באתר ודברים כאלה, אז ממליץ לכם לפנות אליי בשביל שאני אדאג שהכל ייסגר, אני פשוט חבר טוב של אלון. וזהו, בואו נקווה שהבעיה הזאת תיפטר בעולם. המון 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 תודה לך נועם, היה כיף. נתראה בשבוע הבא באותה בהחלט. מתכונת עם נושאים אפילו עוד יותר כיפים. נקווה. תודה רבה גם לך. תודה ולהתראות. ביי ביי. ביי. טוב חבר'ה, זה הזמן שלי להפסקה. אני צריך פיפי. וגם... בואו נראה אם אהבתם. כן, זה אכן חפירות. אבל חפירות טובות. אז אני אצא להפסקה, אשים לכם קצת מוזיקה ונחזור עם כיף טרן.